ערב טוב. כולם אומרים שעידן מימון משחק כמו בן 18, מיד נראה את ההוכחות. נבקר בסבב הגביע העולמי בסייף שנערך בסוף השבוע במעלות. נרחיב את האופקים הספורטיביים, הענף הקבוצתי מספר 2 בעולם, היחיד שיש בו הפסקת תה. אבל נפתח עם כבוד. הנה הצלחה ישראלית בחול. בדרום קוריאה ממש מחזיקים מהטקוונדו הישראלי והזמינו את הנבחרת לתחרות מיוחדת ויוקרתית בה נבדקו חיישנים אלקטרונים במדעי התחרות כדי לשפר את הדיוק בשיפוט. וזו ממש לא הפתעה, יותר ויותר לוחמי טקוונדו ישראלים זוכים בתחרויות בעולם, ממלאים את הסגלים האולימפיים השונים, ובהחלט אפשר להגיד בצניעות, אבל אפשר להגיד שאולי המדליה האולימפית הבאה של ישראל תבוא מן הענף המתפתח הזה. שלום לשני אורחי היקרים, תום חובב, השלומך ספורטאי פעיל, וסגן אלוף אירופה כמובן, ולך מאמן הנבחרת, עדי דוידוב. אז מי מכם מתנדב להסביר לנו קצת יותר מה בעצם הייתה מטרת הנסיעה? אנחנו נסענו לעשות בדיקה ראשונית של המיגון האלקטרוני בקוריאה. ההתאחדות העולמית של הטקוונדו מנסה כבר כמה זמן לפתח מערכת שתחליף את השיטת שיפוט הנוכחית. עד היום אנחנו בעצם מסתמכים על 4 שופטים. יש לכם את הווסטים האלה שאתם לובשים, את המסוג מגינים האלה. בדיוק. עכשיו אלה מגינים רגילים, פלסטיק רגיל, שבעצם סופג את המכה ועושה איזשהו צליל מסוים. ברגע שהשופט רואה ושומע נקודה, הוא מחייב ללחוץ על סטיק. ברגע ש3 שופטים לחצו בבת אחת על סטיק כחול או אדום, רואים בעצם תוצאה. הניקוד בהתאם. הגורם האנושי מאוד מאוד גורם לבעיות בזמן הקרב. אז ההתאחדות העולמית החליטה בעצם לפתח מערכת מיגון אלקטרונית עם חיישנים שתקלוט באופן... זאת אומרת, המערכת מנקדת את עצמה בעצם? המערכת מנקדת את עצמה ברגע שיש מגע בין הסנסור שנמצא ברגליים ובידיים ובין המיגון גוף. אנחנו יכולים לראות בתמונות שיש בעצם כמה אזורים שצריכים ששם תהיה בעצם פגיעה של הסנסורים, וזה בעצם הייתה תחרות ראשונה מסוגה. איך זה היה, תום? הניסיון עצמו לדעתי היה קצת פחות מוצלח בגלל סוג המגנים. כלומר? הדגם הזה שאיתו התחרנו הוא אב טיפוס, הוא דגם ראשוני. קודם כל היוזמה הזאת היא יוזמה מעולה. זה מזכיר כמו בסייף, שהמגע של החרב או הדקר או הרומח, לא משנה מה, הם שקובעים את הניקוד. זהו, משהו כזה. באופן עקרוני זה אמור להיות מדויק. כי סך הכל זה מדעי לפי עוצמת הבעיטה ולפי הדיוק. הדגם הנוכחי שאיתו עבדנו הוא אב טיפוס, כמו שאמרתי. לדוגמה, יש גרביים כאלה על הרגליים שהם קצת מנעו את התזוזה לרצפה כמו שצריך. אפשר היה לראות שהספורטאים לא כל כך רגילים לזה, וזה חדש. זה יותר כבד או שהתחושה היא אותה תחושה? המגנים יותר כבדים. יש כמובן קסדה קצת יותר גדולה מהרגיל שגם חסה את אזור הפנים, מה שאנחנו לא רגילים אליו. כן, צריך להתרגל לכל הדברים האלה. צריך להתרגל לדברים האלה. בייחוד הדברים שבעיקר הפריעו זה באמת הגודל של הקסדה, שזה הרבה יותר גדול ומסתיר טיפה את טווח הראייה, והגרביים, שזה מין כאלה גרביים חיישנים, כדי שאפשר יהיה לזהות שהמכה הייתה מהרגל, ונניח לא מהמרפק או משהו כזה. אוקיי. זה קצת הקשר איך זה שאנחנו הישראלים זכינו לכבוד להיות בניסוי? הזמינו כמה מדינות. מן הסתם חלק מזה בטח קשור לכל מיני פוליטיקה שמתרחשת בהתאחדות העולמית, אבל ללא ספק גם ישראל הייתה מוזמנת בשורה הראשונה בין 20 מדינות שהשתתפו בתחרות. אחת המטרות של הנסיעה היה בין השאר לעשות את התחרות, גם בעצם לעשות מחנה אימונים שם בקוריאה. פיתחנו שם קשרים מאוד מאוד טובים כדי שאנחנו נוכל לחזור לשם בהמשך. והספורטאים בעצם, דקה אחרי שסיימנו את התחרות, עברנו לעיר אחרת ועשו שם מחנה אימונים באוניברסיטת יונגין, בעיר, שלא משנה את השם שלה. שלא יגיד לנו כלום אם תגיד את השם. שלא יגיד כלום, עיר לא תיירותי במיוחד. והמחנה היה מאוד מוצלח, אנחנו בשאיפה שתום, ואולי עוד כמה ספורטאים יחזרו לשם בעתיד. טוב, בסך הכל יש תחושה שהנפח של ספורטאי הטקוונדו בסגלים השונים גם הולך וגדל. יש 3 בסגל הבכיר, 3 בסגל העתודה. זה מה זה אומר שהספורט הזה ממשיך לתפוס כאן יותר ויותר, או שזה רק אשליה שלנו? לא, זה לא אשליה, רואים את זה בתוצאות. אני חושב שהשנה גם עקב זה שיש יותר חבר'ה בסגלים, והמימון של האפשרות לממן ספורטאים ולצאת יותר לחול, גם גורמת לכך שאנחנו זוכים ביותר הישגים והרמה עולה. לדעתי ממשיכים בכיוון הזה ורואים את המגמה הזאת, אז בהחלט הענף שלנו אמור להתקדם. אבל מאידך, כבר דיברנו על זה בכמה תוכניות קודמות על עניין הקריטריונים, שהקריטריונים של הטקוונדו הם קשים. קשים מאוד.
אתה יכול לפרט לנו קצת, אני מתכוונת כמובן לקריטריונים הקובעים האם הספורטאי הזה ראוי ומתאים להשתתף באולימפיאדת בייג'ינג. אנחנו כל השנה מתחרים בקטגוריות משקל רשמיות, אליפות עולם, אליפות אירופה. מחולק לקטגוריות משקל בהפרשים של 4-5 קילו בין אחד לשני. מה שקורה באולימפיאדה, הם חיברו את הקטגוריות ויש 4 קטגוריות לבנים ו4 קטגוריות לבנות. מה שזה אומר שכל מדינה יכולה לשלוח 4 ספורטאים, 2 בנים, 2 בנות, והתחרות הראשונה שתהיה בספטמבר בטורקיה, היא תהיה תחרות מיון עולמית, באנגליה, תחרות מיון עולמית ששם מי שמגיע למקום ראשון, שני, שלישי, בעצם יקבל כרטיס כניסה לאולימפיאדה. כמובן שזה הרבה יותר קשה, כי גם הבחירה של כל מדינה, מי 4 ספורטאים, מי 2 בנים עם הסיכוי הכי טוב להביא מדליה, היא מאוד קשה. וגם בגלל שעוד פעם, לנו אין כל כך את הפריבילגיה לברור מבין הספורטים. יש לנו כרגע כמה ספורטים שהם מועמדים, שהם מאוד מאוד טובים. אנחנו נמצאים בעיצומו של תהליך ההכנה. יש בפנינו עוד... כלומר, במידה מסוימת גם אליפות עולם ואליפות אירופה זה לא מספיק. לא, לא. זאת אומרת, יכול להיות שספורטאי יזכה במקום, לצורך העניין, במקום ראשון באליפות עולם הקרובה במאי, ואחרי זה הוא ייסע לסלקציות ויפסיד קרב ראשון, קרב שני. למה הקריטריונים כל כך... בגלל שזה ענף חדש באולימפיאדה, מנסים להביא את התמצית של 150 ספורטאים המובחרים ביותר בעולם. כדי לא ליצור מצב שהנה ענף חדש ויכולים לזלוג פנימה כל מיני שהם בינוניים ופשוט לנצל את ההזדמנות שמדובר בענף חדש. בדיוק. מגיעים באמת הספורטאים הטובים ביותר בעולם. מי שמגיע לאולימפיאדה אז כבר הסיכויים להביא משהו הם גבוהים. יש בזה משהו מתסכל שככה נראים הקריטריונים, תום? אני חושב שכן. סך הכל ספורטאי, לדוגמה, יכול להיות אלוף עולם 4 פעמים, להגיע ליום התחרות, שזו התחרות הפרה-אולימפית. סך הכל 2 הזדמנויות כאלה, אחת עולמית כמו שעדי הסביר, ועוד הזדמנות אחת אירופאית, לקחת דירוג באירופה. אתה יכול להתאמן 15 שנה, להיות אלוף עולם כמה פעמים, להגיע ביום התחרות, חולה פצוע ולא להיכנס, אם אתה לא עשית את התוצאה. כן, טוב, תראה, זה קורה לא רק בטקוונדו, זאת אומרת, זה קורה גם בהרבה ענפים אחרים, אבל... למרות שברוב הענפים, לדוגמה בענפי הקרב האחרים, יש דירוג עולמי. זאת אומרת, אתה יכול, יש לך את ההזדמנות לעשות את זה במהלך השנה, לנצח כמה תחרויות, או להגיע לאיזשהו ניקוד כזה שמקנה לך את הכרטיס, ולאו דווקא לפי יום אחד, תחרות אחת. לאן פניך מועדות עכשיו? אחרי שחזרת למחנה אימון? כן, כרגע המטרה המיידית זה עוד שבוע, אנחנו נוסעים לתחרות דרג A בהולנד. זה מבחינתי תהיה תחרות ההכנה המרכזית לקראת אליפות העולם. שקורית מתי? אליפות העולם כן. במאי. 18 במאי. אוקיי. עד אז עוד כמה מחנות אימונים באירופה, אני חושב שבתקווה בספרד, בצרפת. ואחריהם בעצם המטרה הקרובה זה אליפות העולם, אבל מן הסתם גם בספטמבר זו מטרה גדולה מאוד להיכנס בסלקציות העולמיות. כמה ספורטאים, אדוני המאמן, חושב יגיעו לבייג'ין מהטקוונדו? כמה ספורטאים? אנחנו מנסים לפחות להכניס 1, אם נהיה רגע ריאליים, לבייג'ין. לפחות להכניס 1. כן, מאוד צנוע. בסבב האולימפי הזה יש לנו באמת ספורטאים בנים טובים, עם הישגים מרשימים מהשנה האחרונה, ונראה, אנחנו רק בתחילת העונה התחרותית. גם אצל הבנות יש לנו מספר בנות מאוד פוטנציאליות. ואצל הבנות זה יחסית אולי יותר קל, כי... תזכיר לנו שמות, זה יהיה נחמד. שוב, יש לנו את מאיה רוסי, שכבר הייתה באולימפיאדה וכבר עברה את התהליך הזה, וזה פעם שנייה, וזה הרבה יותר נכון לעבור את זה בפעם השנייה, הרבה יותר בשלה. יש לנו את מיכל טראבולוס, שהיא ספורטאית גם, שלפני 4 שנים הייתה צעירה, היום היא כבר יותר בוגרת, יש לה את האפשרות. בתל גטרר, ספורטאית חדשה, יותר מיועדת ל-2012, אבל גם חלק מתהליך ההכנה הוא לעבור סבב אולימפי אחד לפני. ובחורה בשם אנה מירקין, שגם ספורטאית צעירה, כמו בתל, שאנחנו מנסים שלפחות יעברו את הסבב האולימפי הזה בהצלחה. טוב, גם אנחנו מקווים בשבילכם שתצליחו לעבור את הסבב הזה בהצלחה, בתור חבר בסגל היהלום. מאחל לך שתשמור על הסטטוס גם אחרי התחרויות הבאות. תודה לכם שבאתם. תודה רבה. עם כישלון נבחרת ישראל בכדוריד, היו שמועות שעידן מימון פורש. האמת, לא כדאי לו, וגם לא לענף